ביום אחד העבודה שלי. כמה נערים יוציאו אותי בכוח מאוטו של לקוח והרביצו אותי, דקרו אותי, אנסו אותי. ולמה? אלימות נגד נשים מורבת לנשים באשר הן, אבל כשמדברים על אלימות נגד נשים, לא מכניסים למשוואה את אלה שלחודות בזנות. למה? כי מקובל לחשוב שבגלל שהן בתחתית החברה, שבויות במעגל הסמים והאלכוהול, בחיים של ניצול ואלימות, הן מותרות. אני זוכרת מקרה שעבדתי כל הלילה. לפנות בוקר שני בחורים שדדו אותי. אז הנה, זה גם אלימות פיזית, באלימות, וגם זה נפשי. זה כסף שמכר את הגוף שלך בשבילו. זה משפיל, זה כואב, זה לא כסף שעבדתי בשבילו בחנות נעליים או במשרד. מכרתי את הגוף שלי. בתוכנית אופק נשי שמופעלת בחיפה, מסתכלים לאותן בנות בגובה העיניים. זו הפעם הראשונה שמסגרת אחת מלווה נשים שמוכרות את גופן לאורך השלבים השונים עד להוצאתן ממעגל הזנות. כבסיס זה שירות נגיש, נגיש, חינם, אנונימי, שאישה לא יהיו מכשולים בדרך שלה לקבל סיוע, מתוך הבנה שיום יום של אישה בסנות הוא יום של סכנת חיים. קרה, כן, שירדתי עם הקליינט, שאלו אותי כמה, בדרך כלל אני אשאר לוקחת כסף, פה נכנסתי יד לכיס להוציא גומי, ואז הוא יוציא גס מדמיע, התחיל להשפריץ לי בפנים. סגרתי עיניים, תפסתי על השערות ו... ניסה להשפליץ בעיניים ולא הצליח. אז מה שנשאר לו, הוא השפליץ אליי כל הגז, והבלון הזה, מה שישאר, התחיל לבוד לי אותו בראש. אלימות יכול להיות אפילו שמישהו מדבר אלייך לא יפה, או שוטר שאומר לך, תעופי מפה יזונה, לכי תנקי בתים. זה אומר, אנחנו לא משלימות, אבל מקבלות את זה שזאת המציאות שלה, שהיא לכודה במצב שמסכן אותה, והיא לא יכולה לברוח ממנו כרגע, ולנסות להפחית את הנסק שלה. מי שמפעיל את התוכנית הזו במימון ממשלתי ועירוני הן נשות מקצוע המתמחות בטיפול בנשים וגם נשים שפרצו את המעגל. כיום הן נקיות, בעלות משפחה ומשמשות מודל לחיקוי עבור המשתקמות. זה לפגוש אישה במקום הכי הכי נוראי ברחוב, בסמות הרחוב, אחרי שעשתה 20 קליינטים ורואה אותנו ואומרת, את יודעת, הריח של הסדינים הנקיים והריח של התבשילים שלכם מלווים אותי גם פה. אני כבר כמה שבועות לא עוסקת בזנות, משתדלת מאוד לא ללכת. כבר הגעתי למצב שאני לא יכולה לסבול את זה יותר.